SolidWorks Visualize הוסיף לנו יכולת חדשה כאשר אנחנו רוצים למקם את המודל שלנו בסביבת תמונת רקע. אחת הבעיות שאנחנו מוסיפים תמונת רקע זה לכוון את הפרספקטיבה של המודל, משהו שהוא כמעט בלתי אפשרי. ב-Visualize 2022 נוסף ה-Match Camera, שבו בעצם אנחנו יכולים בעזרת קווי יישור לכוון בעצם את הפרספקטיבה ממש על קווי התמונה עצמה, ולקבל אותה בצורה הכי ריאליסטית והכי נכונה. וכך בעצם לקבל תמונה פוטו-ריאליסטית אמיתית עם תמונת הרקע.